לפני 3 חודשים הסתכלתי במראה, נראיתי לעצמי כל כך עייפה, כל כך עצובה, מה שהיה תואם לגמרי את כל המצב מסביב. אבל ראיתי שהעיניים נראות ממש בעייתי, עם אור נפול מעל העיניים. ומכיוון שעשיתי לפני 2.5 ניתוח מתיחת צוואר אצל פרופסור אייל גור, לא היה לי ספק בכלל שאני חוזרת למרפאה. לפני 2.5 שעשינו את הניתוח פנים, קודם כל אני מאושרת, כל יום אני מאושרת, ואנחנו עושים קצת השלמות של בוטוקס והילרונית, אבל לאחרונה מאוד מפריע לי מתחת לאפפיים, אני רואה ממש שקיות, וגם שתי העיניים לא אותו דבר, אבל מפריע לי מראה העיניים, ורציתי לדעת אם זה מתאים לעשות ניתוח אפפיים. אני רוצה להזכיר שראינו את זה גם לפני הניתוח הראשון, אבל העדפת לא לעשות את כל הדברים ביחד, וזה המכובד ונכון. בסדר. אני רוצה לבדוק אותך רגע, רוצה לראות את זה. בסדר? הוא משרה הרגשה של ביטחון, הוא נותן הרגשה שאם הוא ממליץ על משהו, הוא יודע מה הוא עושה, היד שלו בטוחה. והאמת שגם ראיתי לא מעט מטופלים ומטופלות אחרות שהדבר הכי מאפיין זה שהם נראים טבעי, הן מאושרות, והאמת שכמוני יש פשוט מטופלים ומטופלות שפשוט חוזרים לפה. הניתוח הזה מתבצע בהרדמה כללית, אחרת אם זה רק אפפיים עליונים אפשר לעשות בהרדמה מקומית. כל פעם שיש אפפיים תחתונים זה צריך להתבצע בהרדמה כללית. הניתוח לוקח בסביבות 40 דקות. בסיומו את יוצאת עם פלסטרים על האפף העליון ועל האפף התחתון, יוצאת לחדר התעוררות לשעה ולחדר התאוששות לשעה נוספת, ששם מניחים לך קירור לעיניים, טיפות לעיניים, ואני בא ומשחרר אותך בסיום. רגע ראשון הוא אמר, את לא צריכה כלום. אבל אמרתי לו, תראה, זה ממש מציק לי, הוא מסתכל, בדק, באמת שהפעם ההחלטה הייתה מאוד מאוד מהירה, לא היה לי שום חשש, ותוך 1.5 חודש בערך מותחתי. היום אני 1.5 חודש אחרי, אני יכולה להגיד שההחלמה הייתה משהו כמו שבוע, קצת פלסטרים, הוא גם הזריק לי קצת שומן בלחיים, שזה אחד הדברים הכי טבעיים ויפים שיש. אחרי 3 שבועות חזרתי לשחות, שזה הדבר שאני חייבת לעשות. לעבוד חזרתי כבר באותו שבוע, ואני מאוד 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 מרוצה. ואחד הדברים שאני הכי מרוצה זה שאני יודעת שכשאני באה לביקורת, אז גם האחות משה, לא רק כשאני באה לביקורת, שיחות טלפון, וואטסאפים, כולם פנויים לתת את השירות, ואם אני פתאום מבועלת, אין בעיה, תשלחי תמונה, ויש שיחה, ואם צריך אפשר להגיע עוד פעם, ובסך הכל זה עבר כל כך חלק, שממש ממש שמחה שעשיתי את זה. למי שחושבת לעשות ניתוח אפפיים, אני ממש ממליצה לבוא לייעוץ אצל פרופסור גור. היום לא הייתי צריכה כבר ייעוץ אצל מה שנקרא second opinion.